20 שנה בערך להגיע, זה טיפה פחות, אני מגזים, אבל הם שמחו בפעם הראשונה, לכן זה נקרא הר השמחה גם, באזור נבי סמואל. זהו, כאן זה כבר הר הצופים שאנחנו נמצאים, זה ככה פנורמה 360 מעלות בגדול על מה שאנחנו רואים. יש למישהו שאלות לגבי העיר? נעמי. אחלה. היה שואלים איפה זה הוליווד. הוליווד. את שתיהם, את המקורים רואים. זה מעבירה, אפשר לראות את הצינור השחור שם, מעבירה את המים מעבר לכביש לאזור השלים בצד השני של הכביש. ככה וככה החיות יכולות להגיע ולשתות מהמים. מבינים? זה מה שהם עשו כאן כדי לפתור פה את הבעיה של אותן חיות שלא יכולות להגיע ולשתות. מבחינת צמחייה יש לנו כאן את האשלים, שזה צמח מדברי לכל דבר שיכול גם להתקיים עם הרבה פחות מים. יש לנו את המלוח, כן, זה המלוח שכשמו כן הוא, אוקיי, מוסיפים אותו לסלט, הבדואים ובעיקר מוסיפים אותו לסלט וממליכים את ממליכים את הסלט. יש לנו את הסוף ואת הקנה, כאשר אין דבר כזה קנה סוף, כן? אין דבר כזה, יש או קנה או סוף, זה שתדעו. עכשיו יש משפט יפה שאומר על הקנה, משפט שחז"ל שאומר עדיף... تعال شوف البلاعيط. بلاعيط هيك السمك. اهو شايف مي حلوة. بس احنا بنصورها ونقول ان هاي لقيناها بحلمية. في سمك. بيقولوا فيش سمك هي في سمك شايفين. تل شايف كيف تفهم بلطو. אני דווקא מאוד הלכתי את יואב, ואין לי גם يقال هل تجد له زو تفست وتخاف هون نقعد عم بستنى فينا هون حلو هون عدة בטח זוכתי בלילה, בערב, הרכבת נתקעה בבית שני. אני זוכר, התחלת לחזור. לא אכלת? לא התרגלתי, הביאה לי אוכל אחר. בואי נזור, שניתן לכולם לשבת. זה בדיוק נתקעה לך בבית שמש. לא הקבליות. אתה יודע מה יש לי? אז זה לא מין, אז אפשר להקשיב. לא, זה תעשי את זה בסוכות. לא, סוכות לקופה. يقال لخ شوف لي اشتفى باني سلامتكم. שימו לב, יש לי כאן תרשים של ים המלח ב-1900, כן, לפני כ-100 שנה, זה בשנת 2000. כמובן הכחול... سيارات الإسعاف البوليس. يا سبحان الله. صار طويل. مسكر. قاطعين المسار الطويل. الحمد لله. كان قلع العقل واخذنا فيه هلا.
عادي عادي. يدخل الكاميرا بياكلها. נכון הגע מה שאמרתי? מה? לא הצלחנו להוציא אף מכונה של החזיר. כן הוציא את ה-600. טבעת חנק. הם לא יוכלו להגניב לך מים ומזון. הם אינם זקוקים למזון שלך, בן רומא. מי אמר זאת? אני, אלעזר בן יאיר, מפקד מצדה. איפה אתה? בארמון בראש ההר. ומי אתה? מי אני? פלביוס סילבה, נציב יהודה. דע לך, פלביוס סילבה. האוויר כאן אינו רק משמר את המזון, אלא גם מוליך את הכל. שמעתי היטב את דברי הקצין הצעיר. לו הייתי במקומך, הייתי שומע לעצתו. אנחנו נקיף אתכם. ההר הזה יהפוך לכם למלכודת מוות. לא לנו, סילבה, אלא לכם. לא תוכלו לעמוד במדבר הזה. מוטב לכם שתצאו מכאן. היה הנציב פלביוס סילבה. אני הוא סילבה, מה בפיך? מאת הלגיונות אני שלום. התבקשתי להודיעך כי הם יגיעו עוד הלילה. גם זאת שמעת, אלעזר בן יאיר? מחר נתחיל במצור הגדול. הבט אלעזר, מדורות מדורות, סביב כל ההר. צבא שלם ערוך על נשקו. ולגיונות נוספים ימשיכו לזרום לכאן. איך הם יכולים לרכז כאן צבא גדול כל כך? עכשיו כשנפלה ירושלים ונפל הגליל, הצבא הרומאי כולו פנוי למצור על מצדה. האם נוכל לעמוד במצור מול חיל גדול שכזה? אנחנו נעמוד במצור הזה. הם לא יעמדו בו. הם? לנו צידה ומים לשנים רבות. אפילו הצלחנו לגדל ירקות על ההר. אבל הם? מניין נמצאו מזון ומים לכל החיל הגדול הזה? עוד מעט יגיע מספרם לרבבה. ואיך יעמדו בחודשי הקיץ? כבר עתה הם מתלוננים על הקור בלילה והחום ביום. ואיך יעמדו בסופות החול? הרוח תבריח אותם מכאן. אל תסמוך על הרוח, אלעזר. היא בוגדנית והפכפכת. מצא קורות עץ על המצדה. בגגות החדרים והמחסנים. אך ללא הקורות יפלו הגגות. אין ברירה. אם לא נחזק את החומה, ייפול עלינו הגג כולו.
מה מוסר הצופה מראש המגדל? היהודים נושאים קורות גדולות של עץ לעבר החומה. קורות עץ? ומה עוד מסר? הם נושאים סלי עפר ומעבירים אותם מיד אל יד. סלי עפר? בתוך המבצר? גם הם החליטו לבנות להם סוללה? מה עוד מסר? חץ פגע בו מן החומה. שלח לשם צופה אחר. זה כבר הצופה השלישי שנפגע הבוקר על המגדל. שלח לשם צופה רביעי. אני לא אניח לקנאים האלה. דומה שגם אתה הפכת לקנאי לא פחות מהם. העלו את העיל לראש הסוללה. הם החלו להלום. כל החומה מזדעזעת. כמה זמן תחזיק מעמד? ראה כיצד שב העיל לאחור, כאגרוף הנשלח אל שק של חול. אל תדאג. החומה הכפולה תעמוד במהלומות. כולם התאספו כבר ליד שולחן החג, אתה יכול להצטרף אליהם. תצטרף גם אתה? אני אבוא מאוחר יותר. אך לפני שתשב אל השולחן, צווה על השומרים לאסוף את כל יריעות האורות שימצאו, ולהשרות אותם במים. אורות? לשם מה? תיווכח לדעת בעוד זמן קצר. מה הקולות האלה מן ההר? עיל הברזל חובט בחומה והם אומרים שירה? או אולי תפילה? הבא לכאן את אחד השבויים ונשאל את פיו. הם אינם מוכנים לספר דבר. יש ביניהם אחד המוכן לדבר. לא רק לדבר, אלא אף לכתוב. ההיסטוריון. הוא ולא אחר. מרומא הבאתי אותו לכאן כדי שינציח את הניצחון הזה. יוספוס, מדוע הם מזמרים שם על ההר? חג הפסח הערב. חג הפסח? חג המסמל את היציאה מעבדות לחירות. הם אינם יודעים כי הערב הוא יסמל את החזרה לעבדות. אנו נתקוף אותם עוד הלילה. האם בכוונתך להציע להם שוב להיכנס? שמעת מה ענה לי אלעזר? הוא קנאי ועקשן. אולי ישמעו לדבריי. גם בירושלים אמרת זאת, והם שילחו בך אבן מן החומה. הם רואים בי בוגד. אבל אני חייב לנסות ולדבר על ליבם. מצווה עלינו לספר מצוות מצדה. מישהו דובר אלינו עברית ממחנה הרומאים. הקשיבה אליי, אלעזר בן יאיר. ודאי אחד השבויים. אני הוא אלעזר. מי הקורא? יוסף שמי. יוסף? מן הכהנים אשר בירושלים. חוסו על נפשותיכם ועל נפשות היקרים לכם. יוסף בן מתתיהו. לא תוכלו לעמוד בפני הרומאים. הבוגד מן הגליל? גם בירושלים ניסה לדבר אלינו מעבר לחומה, ושם לא שמענו לו. צבו על הקשתים והרגמים להכות בו. אלעזר, והרי אמרת כי יהודי לא יכה יהודי. תפתחו את שערי החומה, לא יאונה לכם כל רע. אלעזר, הקשב. כך גם אמרו ביודפת ובגמלה, בירושלים ובמחבר. הכו בו! נדם הבוגד. בוגד? האם כך תקרא גם לרבי יוחנן בן זכאי? ואיך תקראי לו את, גיבור? על שהציל את נפשו ונמלט מירושלים? לא רק את חייו שלא הציל, אלא גם את התורה. תורת עבדות? תורת חיים. חיים שאין בהם חופש, אינם חיים. הקנאות הזאת היא שקרבה את קיצה של ירושלים, היא גם שתקרב את קיצנו שלנו. אדוני, החומה עוד עומדת בפני העיל.
אך לא תעמוד בפני האש. אש? החומה בנויה אבן וחול. ועץ. מן המגדל ראו הצופים את קורות. הקימו עם שחר והבקיעו אל העיר, אך לא מצאו בה גם נפש חיה אחת. וכאשר הגיעו אל הארמון ומצאו את המון ההרוגים, לא סמכו הפעם על אשר ראתה עינם, כי אם השתוממו על רוחם, אשר צחקה למוות, ולא שבה אחור מהמעשה הגדול הזה. אז יצאו מתוך הצינורות המוליכים את המים, אישה ממשפחת אלעזר, אשר נפלאה מיתר אנשים בתבונה, ואיתה אישה זקנה ו5 ילדים. והן שסיפרו על המעשה הנורא הזה. כך מתו האנשים האלה, באמונה כי לא השאירו אחריהם נפש חיה ליפול בידי הרומאים. ואני נותרתי כדי להעיד על המעשה הזה ולהתריע. אלה הדברים אשר שמעתי וראיתי במצדה. ולא הייתה כמלחמה שקמה בין היהודים והרומאים, בין כל מלחמות דורנו. סבא, זה מצד אבא, זה מצד אמא, נחשו איך קראו לו? יפה, גם זכריה. לכן אני מהשם הארוך, העתיק, המקראי הזה, לא לגמרי יכולתי לברוח. מה גם שאני זוכר את סבא זכריה עליו השלום, שהיה נוהג לומר כל הקונה לו ספרים הרבה, ולבבו מהם ריקם כחיגר, אשר צייר דמות רגל על הקיר, ולא קם. לכן, למען לא יהיו דברים הרבה, מונחים על מדפים כאבן, אין להופכין. היה סבא זכריה עליו השלום מביא אותנו ממש הוגים, בוזים, משוררים, מחפשי אמת, מחפשי מעשות. אני זוכר אותו מספר על דמויות מקראיות, על מורדים, על מלכים, על בני כתות וכיתות, על נשיאים, פסוקים, פרושים, עיקריים, על מגילות לימודות בסלע, ועל עוד כהנה וכהנה סיפורים שקשורים בחלקת הארץ הזאת. תדלוק, כך גם האגם הזה, ואנחנו יכולים לראות כאן ברכיות לעיתים וחסידות וסכנאים, ועולם שלם של חי, של מיני בעלי חיים. יש כאן גם נוכחות של יונקים למיניהם וזוחלים, ואנחנו רואים שעל מסד המים המתוקים הללו, כאמור מי שיטפונות בערוץ נחל חיימר, זהו נחל חיימר, והסכר, כמו שאמרתי, כדי לא לאפשר למים לרוץ ולקלקל את אוצרות ים המלח שמפעלי ים המלח אמונים. חברים, האספלט
בעת העתיקה ערכו רב מקבץ, והוא מעשיר במאוד מאוד את כלכלתה של יהודה, ולא כחצית, זה עמוד קצת מסתיר, כן, אני מבקש ממנו לנסוע. כיסה שמאלה. ומי שלא יוכל להבחין בגלל מיקומו במשאית, בנתיב, בשעה הזאת שנעשה את דרכנו חזרה יוכל להתעכב על מראה דמותה ופרצופה של הגברת המקראית, אותה גברת שלא עמדה בפיתוי, הביטה לאחור והפכה לנציב מלח. אז הנה היא מנותקת מסביבתה למעלה על המצוק. אנחנו נעצור את המשאית כשנהיה למרגלותיה וגם נרד מתוך המשאית כדי לשמוע את ההקשר המקראי של סביבת הדיון שלנו ביום הזה. عجبك؟ חברים יקרים, כשהמשאית תעצור, אני אהיה היחיד שברשותכם יוריד את הסולמות, מאוד מאוד מסוכן. בסדר? אז על זה אנחנו נקפיד ביום הזה. ואנחנו ניכנס לתוך מערת סדום כדי לשמוע את הסיפורים הנפלאים של ספר בראשית. هي صخرة اسمها مرطلوط. هي مرطلوط كانت صخرة. قلبت صخرة دارت وجهها تعال اقول لك. مش كده. ولا يلا. זהו, הגיעו האחרונים? אוקיי, בואו, תיכנסו לתוך המערה, יכולתם להרגיש כבר איך באחת, איך עשרות מונים קריר פה, ולעיתים יש רגעים שבהם אותו משטר רוחות ככה מתוך הצניר והערובה, ככה באחת מוציא בעבורנו רוח קרירה ונעימה, והמערות האלה הן מערות שהן חלק יש מהם הרבה בסביבותיו של הר סדום. למעשה, אילו היינו כציפורים מרחפים ממעל, היינו יכולים לראות שמראה דמותו של הר סדום הוא כדמות הבגט הצרפתי. צר מאוד וארוך מאוד. אורכו כ-11 קילומטרים, ורוחבו לא עולה על קילומטר אחד, והוא מנוקד במערות הרבה כדוגמת המערה הזאת. ואותם ראשונים שמגיעים לכאן בשנות ה-30 כדי להקים ולייסד את מפעלי ים המלח, מפעל האשלג הארץ ישראלי, מתוך אימת החום, ולעיתים נדמה שלהבות אש הגיהנום מלחכות בפרצופך במקום הזה, מילטו את עצמם אל המערות האלה, המערות הקרירות. ויש את מערת הרובותיים והקולונל ומערת סדום ומערת בית הקולנוע ועוד מערות הרבה כאמור שחלקן הפכו לחדרי אוכל וחלקן הפכו למקום שאליו אתה מגיע כדי לרומם את הרוח ולנפוש, לצרוך קצת תרבות. אז אנחנו מכירים אותם, כמעט ברובן ככולן היום כבר לא ניתן לבקר מסיבות כאלה ואחרות, והמערה היחידה שעוד מותר לנו להציץ לתוכה זאת המערה הזאת, מערת סדום. את אשת לוט שתלויה מעל לראשנו ראיתם, ואני ברשותכם אמרתי שהעמק קצר והארוך הזה אפוף מיתוסים וקדושה וסיפורי מקרא רבים נקשרו בו ובסביבותיו. אני רוצה להיזכר ביחד איתכם באותם סיפורים נפלאים של ספר בראשית. ואתם ודאי זוכרים שכשאברהם אבינו יוצא מארץ מצרים אל ארץ כנען בלוויית בן אחיו לוט, המקרא מספר לנו שפורצת מריבה, ריב רועים, ואז אומר אברהם אבינו ללוט, אל נא תהי מריבה ביני ובינך, כי אנשים אחים אנחנו. תראה, הארץ גדולה ורחבה, אם אתה תלך ימינה, אני אלך שמאלה, אם אתה תלך שמאלה, אני אלך ימינה. והמקרא מספר לנו שלוט משקיף אל חלקת הארץ הזאת, והיא בעיניו כגן השם. לפני שהקדוש ברוך הוא מחליט להחריב את חלקת הארץ הזאת, כך נאמר במפורש, היא כגן השם. כלומר, ארץ פלגי מים רבים. והוא בוחר לבוא לכאן למרות שהוא יודע שהאנשים שחיים בנוף חלקת הארץ הזאת הם אנשים רעים לשם במאוד מאוד.
אנשי סדום ועמורה, אדמה, צבועים וצוהר, אנשים חוטאים, ובכל זאת הוא מחליט לבוא לפה. ובאיזשהו רגע הקדוש ברוך הוא אומר, סיפור שמבטא כמה רעים היו האנשים הללו, והם צועקים ללא, תוציא את האורחים, הרי אסור פה לארח איש. והוא יוצא אליהם ואומר להם, עזבו את האורחים שלי, הנה קחו את בנותיי הבתולות השתיים, ובלבד שתניחו לאורחים שלי. המזל הגדול שהמלאכים מכים בסנוורים את האספסוף, וניצלות בנותיו של לוט. ועם שחר הם בורחים, נמלטים מן האימה, כי עלה השמיימה ככיתר הכבשון, כיתור הכבשן. ואשת לוט, כמו שאתם יודעים, לא עומדת בפיתוי, מביטה לאחור, הופכת למלחייה, ומה יש? מדברים על חום שרה, אבל לא מרגיש שרה, נכון? הפריזה הזאת היא ממש ממש מרעננת. רוצה לספר לכם שאומנם אין כאן, אנחנו לא בנוף עתק שטים ושיזפים, אנחנו רואים פה שממה, שפרעותה מרתקת, אין ספק, ואם אתה מחפש צל, אז תחפש את צל האבן, כי במדבר יש צל אבן לעתים, הוא לא פחות טוב מצל העץ. ויש כאן הרבה מערות ונקיקים, ומקומות להסתתר מהם, ואנחנו מגלים. אז חברים יקרים, גם למדבר אני חושב, נכון? מה סוד הקסם שבמדבר? דווקא העובדה שאין בו את... של המלון שלכם שיש שם את זה שהמים אינם ראויים לשתייה. אז אלו מי תהום שמגיעים היום מדרום ים המלח, הם קצת מלוחים, אם שותים אותם לא קורה שום דבר, אנחנו שתינו את המים האלו וגם האלו עד לפני כמה שנים, לא קרה לנו שום דבר, הוספנו את זה קצת בחדר האוכל, היינו מוסיפים קרח וקצת לימון או ננה והיו שותים ושום דבר לא קרה. אבל רמת החיים עלתה, אז הוסיפו בכל מלון מערכת נוספת של מי תהום שהם מותפלים. ליד נווה זוהר יש שם תחנת התפלה של מקורות שמספקת מים גם למלונות וגם ליישוב. המערכת השלישית זה מערכת של מי קולחין, מי ביוב שמזרימים אותם לתחנת טיהור שנמצאת... אתה יודע מה? אנחנו אומרים יורד גשם אז הוא יורד בזרם. פעם ראשונה שנתקלתי בשאלה הזאת. למה אין פה דגים? אני אגיד לך, אני חושב, אני אסביר לך. למה יש דגים בעין פשחה? כי אנשים הביאו אותם. לא מאמין. כן? למה יש דגים? זה שאתה לא מאמין, זה לא קשור. אני יודע, א', בבריכות בעין פשחה יש שני סוגים של דגים. יש את האמנונים שאותם הביאו, ברור. ויש את נבית הנחלים. שזה דג אנדמי במקום, כלומר הוא מהמקום, אבל עין פשחה זה אתר שכמעט ולא חשוף לשיטפונות. גן הניקוז שם הוא מאוד מאוד מוגן על ידי הרכס, המצוק, בעוד שכאן יש לפחות בממוצע שיטפון אחד בשנה. בוא נגיד ככה, ואז זה כנראה לא מאפשר לדגים לשרוד. בעוד שראשונים יש כאן נכון, איך הם הגיעו? לא, באו מהים. זה יכול להיות. לא, מתי? דורכה. אנחנו רוצים לפגוש על הגרעין שלי. אם היינו עושים את הסיור הזה עד לפני חצי שנה, אז היינו רואים פה צינור של מקורות שעשה כאן בארץ מים מהמעיין, מעין בוקק אל הבריכה שראינו בהתחלה. פה הקיר עשה, פה האמה עשה פנייה ימינה ועברה בגשר, לא בגשר תלוי אלא בגשר בנוי עם קשתות, כמו שהרומאים ידעו לעשות. במהלך השנים זה פשוט התמוטט, אבל את המשך האמה אפשר לראות לאורך המצוק. כשנלך הלאה, תסתכלו ימינה, אתם תראו קיר בנוי
צמוד למצוק. מזלו של הקיר הזה זה ששני הגושים האלה נפלו מלמעלה ונתקעו כאן, וזה פשוט מגן על הקיר הזה מפני שיטפונות, כי כשיש שיטפונות הם יכולים בהחלט להגיע עד לנקודה הזאת, והקיר הזה מגן, הבולדרים האלו מגינים על הקיר הזה. יש בתכנון לרשות הטבע והגנים להיכנס לכאן ולהתחיל לשמר ולשפר את המבנים, לחשוף את המבנים הארכיאולוגיים האלו, מבנים חשובים מאוד. زحلق هذا انتبه. יותר קרוב למים. מה את פוחדת? يلا اطلعي اطلعي بالاول بعطيكي يوم. אתה בטוח שכיף? כן. בוא אני אצלם, לך לשם. אם הוא ייתן לי אני הולך. בוא. אם הוא ייתן לי לשבת אני הולך. כן. מושי, יש פה גזלים. יש פה גזלים. נכון, אבל למעלה יותר. אין, יש יונה. אבל פה גם. כן. זה יונה. מדברת. טוב, בוא. הוא כבר נותן לך מקום. תודה איזה. לא, בשיא רצינות. דיברתי איתו כבר.